סדנה הייתה מיוחדת בגלל הישיבת החובץ חיים, שהייתה גם לא רק בגודלה החיצוני, גם בגודלה הפנימי, כי 400 בחורי ישיבה היו בסדנה. ושמו של החובץ חיים, שהוא ייסד יותר התנשא בכל העולם, ככה שגם הישיבה הגדולה שתוססה, והיו לומדים בה מבוקר עד בוקר, אף פעם לא הפסיקו. ברדן, כשהגיעת לגיל 4, כבר הלכתי לחדר. בחדר למדנו את א'-ב' עם המלמד, ולקרוא כדי שנוכל להתפלל. אחר כך, קצת התקדמנו בזה, היינו לומדים בבית הספר, גומרים בבית הספר, הולכים לבית הכנסת, ובבית הכנסת לומדים בישיבה קטנה.